שלום לכולם, אני פרוזן ג'לי, ובסרטון שלנו אני עומד ללמד אתכם איך אתם יכולים להפוך את הטאבלטים שלכם להיות הרבה יותר טובים. בואו נתחיל. אוקיי, דבר ראשון אתם תרצו להוריד את כל המודים שיש בתיאור. משהו מאוד מאוד חשוב, אני ממליץ לכם להשתמש במוד ריינג, בגלל שהוא פשוט מטורף ליצירת הטאבלטים האלה. אני אסביר לכם על זה אחר כך. את הטאבלט שאני עושה לכם בדוגמה אני עושה למישהו בשם קירוקור. הטאבלט עומד להיות על הפרנקים בשרת SMP שהוא נמצא בו. הוא אמר לי שאני יכול לקחת את הדמיון שלי לאן שאני רוצה, וזה בדיוק מה שאני עומד לעשות. הוא הביא לי את השם שלו במיינקראפט שאנחנו יכולים להשתמש בו כדי להוציא את הסקין שלו, והרעיון שלי הוא בעצם לעשות את הדמות שלו מסתכלת על מין סוג של מקום שמלא בלבה. זה כאילו עומד להיות פרנק מוגזם. אז בואו נתחיל מלבנות את הסט. אז ממש כאן עומד להיות הסט שלנו. אני משתמש בסופר פלאט וורד, אבל אתם יכולים להשתמש בוורד רגיל. אוקיי, אז זה הסט. אומנם נראה קצת קטן, אבל במצלמה הכל יראה טוב. אם תיכנסו לאינבנטורי שלכם, אתם תמצאו את הכפתור הזה שיעביר אתכם לעמוד השני. לכו ל-New NPC מוד, תיקחו את ה-NPC Wand ואת ה-NPC Rotator. אולי אני אדבר על שלושת הדברים האחרים בסרטון הבא. אם אתם תרצו, תכתבו לי בתגובות. בעזרת המקל אתם יכולים ללחוץ על האדמה ולזמן את ה-NPC שלכם. מה שהרוטייטור עושה בלחיצה על ה-NPC, הוא משנה את הכיוון של ה-NPC לאיפה שאתם מסתכלים, ובלחיצה השנייה הוא מקפיא אותו במקום. אנחנו רוצים שהוא יהיה באזור הזה, אז אנחנו נותנים ללחוץ מקש ימיני ואז ללחוץ על Finalize. עכשיו אני עומד ליצור סקין שלו בעזרת השם שלו במיינקראפט. תלחצו על Change Skin, Open Skin Folder, ותקררו לתיקייה את הסקין. תעשו רפרש והסקין אמור להופיע. Finalize, וזה הסקין שלו. עכשיו אנחנו יודעים לעצב את איך שהסקין נראה. וכמו במציאות שאתה לא עומד כמו שצריך ואתה קצת רופף, אנחנו רוצים לעשות את אותו דבר ממש כאן. בדרך כלל הסטייל שלי זה שהרגליים והידיים קצת מחוץ לגוף שלו. אבל בגלל שכאן התמונה עומדת להיות יותר צרה מרחבה, אנחנו לא רוצים לעשות את זה, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה יותר פשוט. בגלל שהוא כאילו בשוק מהפרנק, אז אני רוצה שהידיים שלו יהיו טיפה יותר למטה. את הרגליים אני עומד לעשות פתוחות החוצה, בערך בצורה הזאת, והראש שלו אני רוצה שיהיה למעלה. אם אתם בעצמכם אלה שבשרת או אלה שמכינים את הסרטון, עדיף לכם כנראה לקחת את החלק בעולם האמיתי שבו זה קורה, מאשר ליצור משהו. עכשיו הגיע הזמן לקחת את הסקרינשוט. עכשיו שאתם עושים את הסקרינשוט, אתם רוצים ללחוץ F1 ולהפוך את ה-FOV שלכם להיות על 30. ללכת עד שאתם מוצאים את הפריים המושלם. אני אוהב לרדת לתוך האדמה כדי שהוא יהיה החלק הגדול, ואז אתם רוצים ללחוץ על F7, 4, ואז על Take Screenshot. מה שזה בעצם עומד לעשות זה לקחת סקרינשוט ולהפריד את הדמות שלנו מהרקע, מה שהופך את זה להיות הרבה יותר קל לעריכה. אחרי שאני אקח כל הסקרינשוטים אנחנו יכולים לצאת לגמרי למיינקראפט ולעבור לפוטושופ. אבל לפני זה אנחנו נרצה להיכנס לקליינט שלנו. זה למה ביקשתי מכם להשתמש בקליינט הזה, ללחוץ על השלוש נקודות בעולם שיצרנו, Open Folder, Screenshots, ולקחת את השתיים האחרונים. בפוטושופ אנחנו רוצים להיכנס New Folder, לקחת את כל ההגדרות האלה ואז ללחוץ על Create. ניקח את שתי הסקרינשוטים ונגרור אותם לתוך פוטושופ. נלחץ Done פעמיים, וזה מה שיש לנו עכשיו. אבל זה עדיין לא גמור, אפילו לא קרוב לזה. עכשיו אנחנו בעצם רוצים לעשות תיקוני צבעים, שזה בין הדברים הכי חשובים. אנחנו יודעים לעשות אחד לרקע ואחד לדמות. נלחץ על ה-Brightness ונצמיד אותה לדמות שלנו בעזרת כפתור Alt ובין הדמות שלנו ל-Brightness. עכשיו אנחנו יודעים לשנות את זה עד שאנחנו מגיעים לתוצאה שאנחנו הכי אוהבים. נעשות אותו דבר לרקע שלנו. לרקע זה חשוב שזה ייראה ככה בגלל שאנחנו ממש רוצים שזה יקפוץ מהמסך, ככה שאנשים ירצו ללחוץ על הכפתור ולהיכנס לצפות בסרטון שלנו. אבל עדיין לא סיימנו גם עכשיו. נלחץ ממש פה, נצמיד גם אותו למאחורה שלנו, לבקגראונד, ונגדיל אותו. בגלל שיש כאן לבה זה עומד להפוך את הצבעים להיות הרבה יותר חזקים, וזה גם עומד להיות שיטה לגרום להם ללחוץ. אנחנו יודעים ללחוץ על התמונה מקש ימני ועל האופציה הכי עליונה, ואז ייפתח לנו המסך הזה. אנחנו רוצים להוסיף Drop Shadow לפי ההגדרות האלה, אתם עכשיו יכולים להעתיק אותם. Underglow, אנחנו רוצים להפוך את ה-Underglow להיות הרבה יותר חזק, וה-Underglow עומד להשתנות בחזקות שלו מרקע לרקע. יש רקעים שעומדים להיות כבר עם Brightness חזקה, אז אנחנו נרצה אפילו אולי לא לשים בכלל, ויש מקומות כאלה שאנחנו רוצים שזה יהיה חזק. זה עומד לגרום לדמות לקפוץ החוצה ולהראות
שיש אותה. אנחנו יכולים להשתמש באנדר שדו ובאינר גלו. נלחץ על אוקיי, ועכשיו הגיע הזמן לטקסט. אני עומד ללחוץ על T, ואז ייפתח לי הקופסה הזאתי. אני עומד לכתוב עליה פרנק, ולשנות את צבע לצבע לבן. אני עומד להגדיל אותה לגודל שאני רוצה, ולמרכז אותה גם איפה שאני ארצה. גם עליה אני עומד ללחוץ מקש ימני, ועל הכפתור הכי למעלה. וכאן אנחנו עומדים לשנות הרבה יותר דברים. דבר ראשון אני רוצה להוסיף לזה סטרוק. היי, כאן איתי עם העריכה, ורק רציתי להגיד שסטרוק כאן בכלל לא משנה, בגלל שהטקסט שלנו לבן, וזה בסדר. אבל יש טאבלים שאתם כן תרצו לשים סטרוק, כדי שהם יהיו פרודים מהרקע בעצם. אנחנו רוצים להוסיף דרופ שדו, עם אותם הגדרות, ואנדר גלו. נלחץ על אוקיי. בגלל שהוא נמצא בשרת SMP, אני עומד לשים פה עוד טקסט, שבו יהיה כתוב עונה 2, ואני עומד לשים אותו פה למעלה כדי שהרקע יתאים. חשוב מאוד לקחת בחשבון את זה שיוטיוב מעגלות את הקצוות, ככה שאני רוצה לשים את זה במקום שלא עומד לחתוך את מה שכתבתי. ואני עומד לשים את הלוגו של השרת כאן למטה, אולי אפילו יותר קטן. אוקיי, וככה אתה יכול ליצור טאבנייל שיגרום לצופים ללחוץ. עכשיו, הרבה מאוד אנשים משתמשים במין סוג של מסגרת הזאתי. אני פחות אוהב להשתמש בה בטאבניילים שלי, אבל אני עכשיו עומד להראות לכם איך לעשות אותה, בגלל שזה ממש מבוקש ויש מלא אנשים שלא יודעים איך לעשות את זה. דבר ראשון, אתם רוצים לשמור את התמונה שלכם. תקראו לה בשם, כרגע אני עומד לחרבש משהו כי זה לא מה שאנחנו יודעים לשמור. לכו לתיקי התורדות שלכם ותשימו את זה חזרה כאן. כלום לא עומד להשתנות. עכשיו אתם רוצים ללכת לאזור הזה, לדבר הזה כאן, ולנסות שיהיה לכם את בגודל הזה, ושיגמר גם בקצוות האלה. אתם יודעים לעשות קופי לחלק הזה ולעשות לו פייסט, ולמחוק את האחד מתחתיו. אתם רוצים לקחת את הברייטנס ולהעלות אותה הכי למעלה, ואז להוריד אותה מתחתיו גם. ועכשיו יש לכם את המסגרת היפה הזאת. אני לא עומד להשתמש בה ואני עומד למחוק אותה, בגלל שגם בטאבנייל הזה זה לא נראה כל כך טוב. וזהו, עכשיו אתם למדתם איך אתם יכולים ליצור טאבנייל כזה. אני עומד להוציא עוד פרקים שבהם אני מסביר איך לעשות סגנונות שונות של טאבניילים. למשל אולי כמו טאבנייל של Bed Wars, או Sky Wars, Survival ועוד. תכתבו בתגובות איזה סגנון טאבניילים אתם רוצים שאני אעשה עליו בפעם הבאה, ואני עומד לעשות את זה. תודה רבה על הצפייה שלכם, ונתראה בסרטון הבא.